שלום וברכה, מה שמך? רצ'סלב. ספר לי, היית אצלי לפני שנה, מה הייתה הבעיה? היה לי בעיה בפריצת דיסק בגב, ושלושה טיפולים, והכל בסדר. עכשיו, ברוך השם, שנה שהייתי, עכשיו בגב הכל בסדר, אין בעיות. חוץ משרק, יש קצת בעיות. הגעת היום לטפל בבעיה אחרת כן, אחרי שנה. כן, בעיה אחרת. ואני מקווה שהכל יהיה בסדר. ספר לי, שהגעת לפני שנה עם הבעיה של הגב, מה הרופאים רצו לעשות? הרופאים רצו לעשות את הניתוח. ואני אמרתי, לא, אני לא רוצה לעשות ניתוח. אני באתי בכוונה לפה, לעשות את הטיפולים, שבלי ניתוח, בלי כלום. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. מה אתה אומר בכמה מילים על אורן זריף אחרי הטיפול של הגב? לאורן זריף אני אומר, מאוד מאוד תודה רבה. אמן, אמן לו. בריאות ואושר ואושר ורק זה. בשביל אנשים הוא עושה הכל בסדר, שרק את זה יהיה. אני מבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר המצולם במקומות שנצטרך. בסדר? בסדר.